עם השיר החדש אלבי מעק, ושלושה ימים לפני ההופעה הגדולה שלה בהיכל התרבות בתל אביב במוצאי שבת, נקבל ביצוע אנפלאגד. מי על הקלידים? דן סמרה. דן סמרה, והמנהל המוזיקלי שלך, עומד לנגן עכשיו, הנה אביב הגיע לשמוע אותך. זה יהיה לייב בעמוד הפייסבוק שלנו. אם אתם ליד הפייסבוק, כנסו דידי לוקלי האורגינל, תוכלו לראות את נסרין בלייב, אלבי מעק, חגי אוזן כתב והלחין. בבקשה. ביקשתי לשכוח מהכל, הלילה לא נגמר לי, פחדתי לשאול, ואיך תמיד ידעתי שאין כאן סוף אחר, אין שום סיכוי לוותר על התקווה שלנו, חלמנו בלילות, המשכנו וידענו שאין כבר אגדות, והעולם סביבנו המשיך להתעקש לשחק בין המים לאש. אל בימק השתננת וכל יום עולתי לכן הוראי לי בתחיפיני היום וגם מחר איתי, נחיה חלום מציאותי בשבילך ובשבילי, מקרוב ומרחוק עם המר והמתוק. קלבי מעק השתנה לך וכל יום עולתי לכן הוראי לי ותחיפיני היום וגם מחר איתי, נחיה חלום מציאותי בשבילך ובשבילי, מקרוב ומרחוק עם המר והמתוק. על התקווה שלנו חלמנו בלילות, המשכנו וידענו שאין כבר אגדות, והעולם סביבנו המשיך להתעקש לשחק בין המים לאש. על בימק השתנה לק וכל יום עולתי לק ינוראי לי בתחיפיני היום וגם מחר איתי, נחיה חלום מציאותי בשבילך ובשבילי, מקרוב ומרחוק עם המר והמתוק. קלבי מעק השתנה לך וכל יום עולתי לך ינוראי לי בתחיפיני היום וגם מחר איתי, נחיה חלום מציאותי בשבילך ובשבילי, מקרוב ומרחוק עם המר ובשבילי, מקרוב ומרחוק עם המר והמתוק. קלבי מעק השתנה לך וכל יום עולתי לך ינוראי לי ותחיפיני היום וגם מחר איתי, נחיה חלום מציאותי בשבילך ובשבילי,
מקרוב ומרחוק עם המר והמתוק. צמרמורת! זה מהפנט, אני מסתכל עליה ואני מאופנט כשהיא שרה, כי היא בתוך השיר כל כך, אבל את יודעת למה? את כל כך תצליחי ותגיעי למקומות שלא היו בהם? כי אין עוד מישהי כמוך. זה לא שמישהו שאתה אומרת, יאה, איש נשמעת כמו, או היא דומה ל... אין עוד מישהי כמוך. לא בצבע הכל. כן, הרעיון הזה להמשיך את הקטע הזה של העברית הערבית, שזה באמת ה...